ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לפאנל שלנו, הסגולה ששינתה את חיי. ואני אגיד קודם כל ככה, הערב של סוף אוגוסט, אנחנו לקראת סוף החופש הגדול, כל הכבוד למי שהצליח עוד לפנות לעצמו את הזמן ולהיות פה נוכח. ולכל מי שמאזין בפעם הראשונה, אני אגיד רגע שסגולה זה בעצם איזשהו כוח פנימי, שקט, עדין, מלא בכוח האמת, ושיש אותו בכל אחד מאיתנו. אנחנו מלאים בהמון סגולות. יש לנו יכולות טבעיות להתחבר לכל אחת מהן, והעוצמות האלה שלהן, שתמונות בהן, כשאנחנו צריכים משהו מעבר, הן נדרשות. אז עם הזמן קצת לפעמים שכחנו, קצת לפעמים איבדנו את הקשר הישיר למקור, וזה המהות של הפאנל הזה. המהות שלו זה להיזכר בעוצמות של הכוחות האלה, למצוא איך כל אחד ואחת יכולים להתחבר אליהם חזרה, במיוחד אני אומרת בימים האלה, סוף אוגוסט והרבה כוחות יכולים לעזור. אז בכל פאנל אנחנו פוגשים 3 אנשים שמביאים איתם סגולה שהיא חלק מהם, נוכחת, משפיעה בחיים שלהם. והיום, כמו שהבטחתי, יש לנו פאנל ממש מיוחד, הוא נרקם בצורה מיוחדת, ממש הרגשתי כוח עליון שמחבר את הכל, וזה לא היה פשוט, ובאותה נשימה זה היה ברור שככה זה צריך להיות. אז יש לנו היום 3 נשים עוצמתיות, מ3 תרבויות, שמגלות כל אחת את הדרך ואת הסגולה שעוזרת לה. אני אגיד לכם שרק השיחה המקדימה עם כל אחת מהן כבר עשתה שינוי. בי, בתוכנית עצמה, במישהו אחר, וזה פשוט היה קסם לראות כבר את ההדהוד במציאות. אז בעיניי שאלה ככה שראיתי שמלווה אותנו לכל הפאנל הזה, זה איך אנחנו יכולים במציאות לחיות חיים טובים יותר. ואני מזכירה רגע את הפורמט, כל אחת תספר על הסגולה ששינתה את חייה במשך 5 דקות 55 שניות, ואחר מכן אנחנו ניכנס לשיחה, נעמיק בשאלות עם כל אחת, ואתם, צופים, שומעים, מוזמנים לראות אם תוך כדי עולה בכם הסגולה שלכם שעוזרת לכם לחיות את החיים הטובים יותר. אז בואו נתחיל, וראשונה אנחנו נתחיל איתך, מיכל. שכששאלתי אותך איך להציג אותך, אז ההגדרה הייתה אימא, בת אנוש ופרנית במסע החיים. ואני לא בטוחה שכולם מבינים את כל המילים, אבל איך שאני שמעתי את זה, עלה לי חיוך ענק, אמרתי, זאת נשמה רב-מימדית. אז בואי ספרי לנו קצת על הסגולה שלך. אוקיי, אז אולי אני אתחיל מהרב-מימדיות. אני בת מזל תאומים, ותמיד יש בי איזושהי דיכוטומיות, דואליות לאורך החיים. ולאורך שנים בעצם התמודדתי עם פרפקציוניזם וביקורת ושיפוטיות, ויצאתי למסע של הקרבה שלי אל עצמי לפני משהו כמו 18 שנה, וכל אבן דרך וכל צעד שהתקדמתי בו, הבנתי שהרבה תורות שאני מחפשת והרבה דברים שאני מבקשת לעצמי זה התמודדות פנימית. כלומר, התנועה היא מבפנים החוצה ולא מבחוץ פנימה. והדגשתי את הנושא של הביקורת ושיפוטיות כי לפני 2 התחלתי את המסע הפרני שלי, ושם דובר על המון חמלה. ואמרתי, אוקיי, אבל אני אימא, אני מטפלת, אני יודעת מה זה חמלה כלפי אנשים. והדבר שביקשתי לעצמי זה להיות עם אותה חמלה גם כלפי עצמי. ובהמון תהליכים רוחניים תמיד מלמדים לחמול את הסביבה, לחמול את האדם שאתה מתמודד מולו בעניינים רגשיים. ולא היה את זה בתוכי, הייתי מלאת ביקורת. וכשהתחלתי את המסע הפרני, דיברתי על זה שאני רוצה, המטרה שלי היא להפחית שיפוטיות וביקורת, וביקורת עצמית כמובן, ויותר חמלה גם כלפי עצמי. וככל שהתמדתי במסע הזה והתחלתי לגלות יותר חמלה כלפי עצמי, הבנתי שיש בי סגולת על להבין שאנושיות היא סוג של סגולה.
היא סוג של כוח על לקבל ולהכיל את האחר ולחמול את האחר ולהיות אנושי כלפיו, שם אותי במקום מאוד אימהי, מאוד מטפל, מאוד מרגיש את האחר, מלא אמפתיה, מלא אפילו הזדהות, וחיפשתי את זה בתוכי. ועם הזמן, ואני יכולה להגיד לכם שזה סגולה שגיליתי, אני לא יודעת לאחור כמה חודשים, אבל ממש בתקופה האחרונה, גיליתי שגם אני אנושית, ומותר לטעות, ולא צריך תמיד את הקצה של הקצה. יש לי סיפור מאוד מפורסם, כשלמדתי לתואר שני, אז התחילו לקבל ציונים במחשב, ויום אחד אני יושבת על המחשב, מקבלת ציון, וקיבלתי 98, אבוי ואוי. והבן שלי רואה את זה, ומסתכל עליי, ואני אומרת לו, וואי, נראה לי אני ניגשת למועד ב'. הוא אומר לי, תקשיבי, יש רופאים שמטפלים בזה. ילד, הוא היה אז בן 12 לדעתי, ואמרתי, וואי, איפה התקלקלתי בדרך שאין לי את הנקודת מבט הזאת? ו... וזה היה בשבילי ממש wake up call, וממש בחודשים האחרונים אני מגלה שמותר לטעות, וזה אנושי, וזה בסדר, ו... ויש בי, נכנסה לתוכי איזושהי שלווה, שגם האנושיות שאני מגלה כלפי האחר נותנת לי כוח על, אבל בעיקר כשאני מפנימה אותה פנימה לתוכי, ומזהה שאני בן אדם אנושי, ואני בן אדם, ואני לא איזה כוח עליון, ולא שולטת בעולם, ויש מי שמנהיג פה את כל היקום הזה, ואני יכולה לסמוך עליו, הכניס לי איזושהי סוג של שלווה ורוגע. וכשהתכוננתי לפגישה הזאת שלנו היום, אז תמיד כשאני מתכוננת למשהו שאני לא יודעת איך להתחיל, אני הולכת לפרשת השבוע, ופרשת השבוע היא פרשת שופטים בספר דברים. ספר דברים הוא הספר החמישי במספר. פרשת שופטים היא הפרשה החמישית במספר בתוך ספר דברים. וזה בעצם ספר, פרשה שמדברת על חוקים וכללים והמלכה של מלך, שמלך יהודי וישראלי הוא משהו אחר ממלכים בעולם, ובעצם זה קובע לנו חוקים, מה להכניס לתוכנו ומה להוציא החוצה, וזה מאוד התחבר לי עם ההוויה הזאת של העולם שאנחנו חיים אותו היום, ואותה תנועת נפש פנימית להיכנס פנימה לתוכי. וזהו, ואני מגלה בתוכי מקומות מופלאים של אנשים שרוצים להגיע ליעדים אקזוטיים. אני שמתי את עצמי על מיוט קודם, כי לא יכולתי שלא, מה שנקרא, התפרצתי לך לשידור עם החיוך, כי הדוגמה הזאת של ה-98 מוכרת לי היטב, עם אותו מספר בדיוק. ואיזה כיף לעשות את הדרך משמה, ולהתמקד ב-98 שיש. וכמה מדהים, כמה בקלות אנחנו באמת שוכחים את זה. איך זה נעלם. אז תודה רבה, מיכלי. יש לנו עוד ככה להעמיק ולשאול אלת הרבה שאלות. אנחנו נמשיך אוטוטו. ואני מזמינה בינתיים אותך, את ג'וליאנה. וג'וליאנה היא מאמנת לאיזון פנימי, לנפש שלמה, לשביעות רצון. יש לה תואר לאומנויות, והיא בונה ומנחה תוכניות שעוזרות לנשים ששכחו את עצמם, והן שחוקות מאחריות. אז ג'וליאנה, ספרי לנו, איך נזכרים בעצמנו? וואו, קודם כל תודה. אנחנו נזכרים בעצמנו דרך הסגולה שבאתי לדבר עליה, שהיא הקול הפנימי, שאני גיליתי אותו כאילו לא מזמן, מכמה שנים, אבל אני לא זוכרת בדיוק מתי זה התחיל, אבל אני זוכרת את הקול הזה כשאני, שהוא לוחש לי ככה בקול חלש ועדין ואומר לי שאת יכולה יותר, זה לא המקום שלך, יש לך הרבה כוחות ואת יכולה לעזור לאנשים. בהתחלה באמת לא הבנתי על מה מדובר ולא ידעתי מה קוראים לקול הזה.
כי אני סיימت לימודים, התחתנתי בגיל 18, לא עשיתי בגרות, בקיצור. ובתקופה הזאת התחלתי להרגיש שחסר לי משהו ושאני צריכה ללכת ורוצה ללכת ללמוד. הקול הזה כל הזמן לחש לי. ולקח לי 8 שנים, אני נרשמתי לאוניברסיטה הפתוחה ללמוד פסיכולוגיה, אבל כשחזרתי הביתה התחילו לי גל של פחדים שנתנו לי כאילו לחזור ולבטל את ההרשמה ללימודים, כי פחדתי הרבה פחדים היו לי, עד שבאמת הגעתי למצב שהלכתי לפי אחרי הקול הזה והתחלתי ללמוד. וכאילו הקול הזה כל הזמן קרא לי ללכת ולהתפתח, ואני כאילו השליחות שלי להתפתח. עדיין לא הבנתי את כל המושגים האלה עד שהתחלתי לימודים. בתקופה מסוימת אחרי כך התחלתי ללמוד, אימון אישי, שקודם לא שמעתי, לא ידעתי מה בדיוק מה זה אימון אישי. אני זוכרת את עצמי במפגש השלישי, הדמעות זולגות לי מהעיניים, אני מאוד מתרגשת, כי כאילו בדיוק ברגע הזה אני הבנתי מה זה אימון ומה זה הכלים של האימון שנגעו לי בלב, וכלים כל כך פשוטים שאני יכולה לעזור לאנשים דרך הכלים האלה. ומכאן אני הבנתי והכרתי שיש לי שליחות, שבאמת אני כאילו אוהבת ומחוברת לזה שאני לעזור לאנשים. קודם לא ידעתי איך, חשבתי שאני הולכת ללמוד פסיכולוגיה, פחדתי, חזרתי הביתה, נשארתי תקועה 8 שנים. עוד פעם כשהתחלתי ללמוד אני הבנתי, וואו, כאילו היה חיבור מסוים, ודיברתי כאילו והתפללתי לאלוהים, וואו, אתה איתי כל הזמן. זה לא במקרה אני הגעתי לשם, זה היה כאילו מתוכנן מלמעלה, שנלמוד את האימון ואת הכלים של האימון. ומשם אני הכרתי וידעתי כאילו מה זה הקול הפנימי. כי האמת בבית שלנו וגם בבית ספר אף פעם לא שמעתי אותם שאלו אותי מה את מרגישה ומה זה רגש, למרות שאני כאילו יודעת מה זה רגש, אבל כל הזמן אולי התנהלתי מתוך השכל, לא מהרגש, עד שהגיע הזמן ואני הכרתי את הקול הזה. אה, גם אני למדתי וראיתי והקשבתי לקול הזה בכמה צמתים גדולים בחיים. אחד מהצמתים הגדולים זה לבנות בית, זה היה לפני 4 שנים בערך. כאילו שמעתי את הקריאה הזאת מפנים שאני רוצה לבנות בית, אבל גם היה הרבה פחד איך לבנות בית, ואין לי כסף בצד, אין לי חסכונות, אין לי כסף, כי אני יצאתי ממצב כלכלי מאוד קשה. והחלטתי שאני לא רוצה לקחת לא הלוואה ולא משכנתה. וזה היה מאוד, כאילו היה בתוכי קונפליקט חזק מאוד. איך תוכלי לעשות את זה? הפחדים השתלטו עליי, גם הקולות מהסביבה. ואני אפילו מרוב הפחד התקשרתי ליועצת משכנתה וקיבלתי ייעוץ, אבל אחר כך אני ישבתי ומרגישה שאני בגדתי בעצמי ובגדתי באמונה שלי ובכל שיש לי. ישבתי והתפללתי לאלוהים, אלוהים אתה מכיר אותי, אתה מכיר כמה אני מאמינה בך וכמה אתה בהרבה מקומות היית מלווה אותי כל הזמן, ועכשיו אני תסלח לי שאני עושה את זה כאילו, ובסוף אני בן אדם שיש לי את הפחדים האלה, תעזור לי מה לעשות. ובדיוק באה המחשבה שאני יכולה לבקש עזרה והלוואה בלי ריביות, כי אצלנו זה באסלאם חרם. וגם אני עברתי תקופה ארוכה שהיה לי הרבה חובות, וזה עייף אותי כאילו גזל ממני את החופש ואת החירות שלי, עד שבאמת החלטתי, התקשרתי אליה, למרות שהייתי מאוד מתביישת בהתחלה, אבל באה התשובה שגם אני חשבתי להתקשר ולתת לך כסף כדי להתחיל. ואני היה לי דמעות בעיניים והבנתי שזה מסר מאלוהים, כשבאמת יש לי את האמונה הזאת ואני מחזקת אותה ואני הולכת לפי האמונה הזאת, אני יכולה לעשות בלאות ואני יכולה לעשות דברים שנראים כאילו בהתחלה בלתי נורמליים ולא יכול להיות, אבל כשאנחנו מאמינים בקול הזה ומקשיבים לו אנחנו יכולים להגיע.
מדהים, ג'וליאנה, ורק אני לא יודעת אם כולם שמעו, כי היה שם איזשהו ככה קטיעה, שבעצם מי שהתקשרת אליה זאת הייתה אחותך, מי שפתאום קלטת, נכון. זאת הייתה אחותך, שכשהתקשרת וביקשת נכון. ממנה, אז היא נכון. רצתה להתקשר אלייך, מה שבאמת מרגיש שהלכת בכיוון הנכון. 100%, נכון. וכמה קל באמת, ואיזה, אני עוד נעמיק, אבל איך באמת כל הפחדים שעושים כל כך הרבה רעש וצלצולים, אל מול נכון. הקול הקטן הזה שיודע, אני לא הולך לבגוד בעצמי, אני לא מתכוון לבגוד בעצמי, ואיך ללכת איתו לאן הוא לוקח אותנו. אז נכון. תודה רבה לך, תודה, תודה. תודה רבה. ואחרונה חביבה, מלאת אנרגיות היום, מיום שלם של חזון וסדנה, אז נילי מצטרפת אלינו, ונילי היא יוצרת ומנחה לקורסים ליצירת מציאות מיטבית, עם חזון לתת כלים להתפתחות והעמקה של תהליכים פנימיים להגשמה עצמית. ונילי, יש לך סיפור נורא מיוחד, רוצה? אשמח שתשתפי אותנו. אני יותר מאשמח, אני אתחיל קודם כל תודה ענקית להיות חלק מהפאנל הזה, זה זכות ענקית. וכמו שתמר ציינה, שלום לכולם, שמי נילי. אני מנחה ויוצרת קורסים ליצירת מציאות מיטיבה. אשתף אתכם במה שבעצם בסגולה של היום, שהיא חלק ממסע החיים שלי. אני מגיעה ממשפחה מעורבת, אבא שלי מוסלמי ואימא שלי יהודייה. וכל החיים אני ככה גדלתי בצורה אופטימית ורחבה ומלאת אמפתיה. הקו המנחה בבית היה זה קודם כל תאמיני, תכבדי ותתני חזרה. אני בחרתי אישית לעשות את הסגולה דרך תפילה, אבל חשוב לי להגיד לכם שמי שרוצה יותר ממוזמן לעשות את זה דרך כתיבה, שירה, מדיטציה, תעשו את זה כמו שהלב שלכם מרגיש לנכון. אז אנחנו נמצאים כולנו, כמו ששותפיי לפאנל אמרו, אנחנו נמצאים באיזשהו שלב רוחני של התכנסות, של הכרה של הילדה הפנימית, הקול הפנימי, לעשות איזשהו תיקון דורי, והכל כדי להגיע לאיזשהו שלום פנימי בינינו לבין עצמנו, כדי שנוכל לחיות ככה באיזשהו נחת עם כולנו. חשוב לי להגיד שזה שלב סופר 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 קריטי לשלב הבא שאני הולכת להציג היום. מה אני הולכת להציג בפניכם? אז בואו נתחיל. השלב שהיום אני מציגה הוא בעצם בא לאתגר, הוא ב-DNA שלנו, הוא קצת לוקח אותנו לקהילות שחיינו פעם, זה חלק מלהיות הקולקטיב, זה בעצם להציג בפניכם איזושהי עליית מדרגה מהרצונות שלי, מהאני שלי, אני יוצא מכל זה ואני יוצא מאהבה ורצון כדי לעשות משהו למען האחר. אז בואו רגע, אני רוצה לשתף אתכם בסיפור שבעצם הגעתי לסגולה הזאת, כי אני מאמינה קודם כל מחוויות אישיות. אני לפני כ3 שנים, הכל היה תקוע בחיים שלי, ומי מאיתנו לא חווה את התקיעות הזאת של חוסר פרנסה, של אי זוגיות, של משהו עם המשפחה לא הולך, משהו עם החברים לא הולך, שכל דבר שאנחנו ככה מנסים לעשות, אנחנו עושים איזושהי צעד אחד קדימה, ואנחנו עושים 5 צעדים אחורה. הרמתי טלפון לחברה שלי, וככה דיברנו, אני והיא, אחת השנייה, כל אחת שיתפה על המקום, כאילו כבר בת 33, שום דבר לא הולך, ואמרתי לה, רעות, זה השם של החברה, אמרתי לה, בוא נצא למסע. והצעתי לה לעשות במשך 40 יום תפילה אחת על השנייה. ששוב אני אומרת, כמובן, לא חייב, מי שרוצה לעשות את זה דרך תפילה, מי שרוצה לעשות את זה דרך אחרת. שלב ראשון בעצם, אנחנו פתחנו קבוצת וואטסאפ. אמרנו, זה מיועד ל40 יום. שיש חוק מאוד מאוד ברור. אם אנחנו מפספסות יום, אנחנו חוזרות אחורה ומתחילות מההתחלה. עכשיו, רגע, אני רוצה לדבר רגע על ה40 יום האלה. אז קודם כל, מבחינה מחקרית מדעית גופנית, האור שלנו משתנה ב40 יום. אנחנו יכולים להטמיע הרגלים חדשים. באסלאם יש איזשהו זרקור על העובר, על ה40 ימים הראשונים. ביהדות מדברים על איזושהי התכנסות והתחדשות רוחנית. יש, בכל התרבויות מדברים על 40 ימים. ומכאן בעצם מהשלב הזה יצאנו למסע.
המסע, השלב השני במסע זה בעצם להקשיב לחברה שלי, לחלומות שלה, לרצונות שלה, להבין מה היא רוצה, לאן היא רוצה להגיע. אני בעצם מבטלת את עצמי כבר מהשלב הראשון, ואני מקשיבה רק לה באופן, אני לא מתערבת, אני רק מקשיבה. השלב השני, שזה שלב מאוד מאוד קסום, זה בחירת הטקסט, או כמו שאמרתי, איזה מדיטציה, או איזשהו משהו שאתם כותבים ל40 ימים האלה, אבל כל הכוונה היא לא לבחור טקסט לעצמי. אני, אחרי שהקשבתי לחברה שלי, אני בוחרת מה הכי מתאים לה, מה יכול להיות בעצם מאץ' בשבילה. השלב השלישי הוא מחולק לשלוש שלבים. שלב הראשון, אני בעצם, כשאנחנו מתחילים את ה40 ימים האלה, אנחנו מגיעים מלא אנרגיה, וכמו שאומרים חדורי מטרה. אנחנו עכשיו בשלב הראשון של ה40 ימים האלה, מבינים בעצם את הטקסט, מתחברים אליו. השלב השני, זה השלב הלב של המסע. זה השלב שאנחנו בעצם, המסע הזה שואל אותנו עד כמה אנחנו מחויבים, עד כמה אנחנו באמת שם, עד כמה אנחנו באמת חושבים על החבר או החברה שלנו. והשלב השלישי הוא מנתק אותנו מהאני שלנו ב40 יום, זאת אומרת אם אנחנו מחלקים את זה לשבועות, אז זה השבועיים האחרונים של המסע, וזה אנחנו שם מתנתקים לחלוטין, מדמיינים איפה חברה וחברה שלי נמצאים בעוד שנה מהיום או whatever, ואז אנחנו ממשיכים בתפילה הזאת. אני אגיד מהר את התוצאות כי נשאר לי 4 שניות. אז שנה מאותו יום אני וחברה שלי התחתנו, ושנה מאותו יום אני וחברה שלי פתחנו עסק. ויש משהו בלחזור רגע לקולקטיב ולהבין שיש לנו אחריות כאן אחת על השנייה. נילי, מרגש. ממש מרגשת. ואת יודעת, סיפרת לנו את זה רק בעיקר ככה מהמקום הטכני גם, אבל באמת המקום הזה בסוף, של להבין לאן זה הגיע. ואת אומרת שנה, אבל ככה נשמח אחר כך להבין מה קרה בשנה הזאת, כי יש 40 יום ויש שנה. אז מה קרה בשנה הזאת? אנחנו נשארת אותנו עם סקרנות להמשך. אז תודה. תודה לכם. ואנחנו בואו נחזור ככה לסיפורים ששמענו, ונתחיל עם איתך מיכל, נחזור אלייך, ולשמוע ממך ככה, דיברת על האנושיות, קודם כל חשוב לי לראות מה ההבדל בעינייך בין חמלה לאנושיות. כי דיברת על משהו כזה שהוא, קודם כל כולכם דיברתם, שנייה אני רגע לוקחת רגע אחורה, כולכם דיברתם נורא יפה על איזושהי תנועה של פנימה והחוצה. על איזושהי אמונה, פנימה החוצה, כבוד, פנימה החוצה ונתינה. כאילו היה משהו ממש ככה מיוחד בעיניי בשלושתכם בשיח הזה. ואני אשמח לשמוע אותך מיכל עם הסיפור של אנושיות שהוא בעיניי משהו אחר מחמלה. אם אני את יכולה ככה מסכימה, לסבר את האוזן. אני מסכימה. אז קודם כל, בתור בן אדם מאמין, אני מאמינה שכמו שג'וליאנה סיפרה על התפילה שלה, ונילי השתמשה בתפילה ככלי, אנחנו אנושיים, וזה אומר שאנחנו מוגבלים. אבל יש מעלינו כוח עליון, כל אחד יקרא לו בשם שהוא רוצה, אללה, אלוהים, לא יודעת איך את קוראת לו נילי, ובעצם האמונה תופסת אותנו במקום שאנחנו מתמודדים עם גוף ונשמה בעולם הזה, כשהגוף מהווה יסוד לצרכים החומריים, והנשמה היא משהו יותר רוחני, או אם אנחנו רוצים לחלק את זה באופן אחר, נפש בהמית ונפש אלוקית. הנפש הבהמית מתמודדת עם צרכי היום והחומר והאוכל וההנאות של העולם הזה, שאני רוצה להדגיש שזה לא משהו שהוא פסול. נולדנו בתור גוף ונשמה, והנשמה שלנו יש בה משהו יותר אמורפי ויותר שואף למעלה בתנועה שלו, ויותר שואף להידמות לכוח הזה שממנו הכל נובע. עכשיו, בעצם אנחנו מדברים על הדמיה של התדר שלנו, להידמות
לדבר העליון הזה, למעשה אני מדברת על איזושהי השוואה של רזוננס של תדרים. ובעצם כשאנחנו, נילי ממש נתנה לזה דוגמה יפה, אין לי אלא להשתמש בה, כשאנחנו נמצאים במקום הארצי, במקום האנושי, במקום הגופני והחומרי, יש לנו איזושהי שאיפה לקבל לעצמנו. כשאנחנו נמצאים במקום שהוא יותר עליון ורוחני, אנחנו רוצים לקבל כדי להשפיע על האחר. ויש כאן איזשהו תדר, שהוא לא רק התדר שלי, אני משפיעה גם על התדר של הסביבה שלי, כמו על אדוות של גלים. ומתוך המקום הזה, אני רוצה באמת להידמות למשהו שהוא עליון, אלוקי, ובעצם להיות במקום של נתינה. עצם הנתינה היא המקום הזה. עכשיו, זה אומר שאנחנו נמצאים במקום של גם אם מישהו עשה משהו עבורי, ואני מקבלת את זה באהבה, ואומרת לו תודה ומכירה תודה על זה, עצם הקבלה שלי מאפשרת לאחר להשוות את התדרים האלה ולהיות בנתינה. ובתור אמהות, אתם בטח מבינות על מה אני מדברת, מאוד קשה לנו לקבל לעצמנו. ולפעמים גם המקום הזה של להיות אנושית, כן, גם לי מותר לקבל, וגם לי מותר לתת, וגם לי מותר להבין שאני רוצה להיות במקום הזה של לשאוף לתדר גבוה, אבל לפעמים אין בי את הכוחות האלה, ולפעמים גם אני יכולה להרים קול כשאני כועסת על הילדים, וגם אני יכולה לקבל 98 ווואלה אפילו 60, וזה עובר. ויש לי דוד שהיה מרצה, פרופסור בבצלאל, והוא היה בן אדם מדהים. הילדים שלו אומרים שהתעודה הכי חשובה שהם קיבלו בחיים שלהם זה תעודת לידה. עצם העובדה שהם נולדו, הם כבר היו מושלמים בעיניו. ובדודה שלי מספרת שיום אחד היא הגיעה בכיתה ג' עם ציון מספיק, ואימא שלה אמרה לה, אבל למה? כאילו, את יודעת חשבון, למה לא למדת? ודוד שלי אמר לה, למורה זה מספיק, למה לך זה לא מספיק? וזה ממש מחדד את הנושא של האנושיות וההתקרקעות, ולהיות מספיק. מספיק שהקדוש ברוך הוא בחר אותנו להגיע לעולם הזה, ולעשות את המסע שלנו, ולהשפיע את האדוות שלנו, ולהיות בנתינה וקבלה, וסוג של הדדיות מסוימת, ולהעלות את הרזוננס שלנו לתדר שהוא מאוד גבוה, שם אותנו במקום טוב ואנושי. אז בעצם את אומרת, אם אני מבינה ממך נכון, שאנושיות היא אצלך איזון או החיבור בין השאיפה הגבוהה למעלה לבין החיים פה בגוף. זאת אומרת, איזשהו מתח כזה שאת שומרת, כי מי שלא מכיר את מיכל, גם דוגמת ה-98 יכולה להמחיש, אבל היא מה שנקרא מנהלת ביד רמה. ובאמת, הייתי אומרת בלבוסטית, אבל זה עוד הרבה יותר מזה, בהרבה תחומים. ובאמת השאיפה הזאת כל הזמן, להעלות את התדר, ולהתחבר למקום שבו אנחנו גם נמצאים, זה בעצם החיבור שאת מדברת עליו? כן, ובעצם את השתמשת בשתי מילים, השתמשת במילה איזון ובמילה מתח. אנחנו חייבים להבין שכל תכונה אנושית נמצאת על רצף, על קו מסוים, ובעצם המיצוע מלשון ממוצע של התכונה זה האיזון. בעצם לא קיים מתח בין שני הקצוות, זה הכל רצף אחד ארוך ומשמעותי, וכל אדם יכול להימצא לאורך כל נקודה על הקו הזה, וזה בסדר. אז אם מישהו היה רוצה כזה לתרגל אנושיות עם עצמי כבר מהיום, מה היית ממליצה לא לעשות? אני חושבת שזה מתחיל בזה שמה שנילי אמרה, להיות במקום של נתינה, ולהיות במקום של נתינה ואיזון של קבלה גם. כלומר, נילי עשתה את זה עם חברה שלה,
אבל שתיהן עשו את זה במשולב, ושתיהן נתנו וקיבלו. זה איזושהי מין תנועת אינסוף, וזה בעצם מה שהבורא משפיע עלינו. ואם אני רוצה להיכנס למעגל הזה, אז אני צריכה להיות בנתינה ולהניע משהו. וכשאני שואלת את עצמי, איך אני רוצה להידמות לבורא, להיות באהבה, להיות באיזון, שום דבר לא קיצוני, שום דבר לא הרי גורל. אנחנו באנו לכאן לעשות מסע, אף אחד לא שאל אותנו מתי ואיך אנחנו רוצים להגיע, ומתי ואיך אנחנו רוצים לצאת מכאן, אבל אנחנו במסע לאורך הזמן הזה, והתפקיד שלנו הוא לעשות את זה הכי טוב שאנחנו יכולים, באהבה, בחמלה, באנושיות. מדהים, ממש אפשר לראות את התנועת אינסוף הזאת, אבל אני רוצה להשאיר גם זמן עוד לנילי ולג'וליאנה, אם יש לכם גם ככה מה לשאול את מיכל. ג'וליאנה? כן, אני מאוד אהבתי כשאמרה שבקשר לאיזון בין כאילו הכוח שיש לנו מלמעלה לבין החומרי שיש לנו. וזה בדיוק הזכיר לי את הקול הפנימי שיש לי, כאילו כשאנחנו מחוברים לעצמנו, אנחנו מחוברים עם הכוחות מלמעלה. וכשאנחנו מחוברים רק לאגו שלנו, אז אנחנו רק לאנוש, כאילו רק לחומרי, אז אנחנו מתרחקים מעצמנו, מתרחקים מהאמונה שלנו. אז אני מאוד אהבתי מה שהיא אמרה, והיא מחזקת כאילו את הקול שיש לי הפנימי הזה. תודה. אני כן, אני ממש, אם יש זמן, ממש, כן, כן. יש לי שאלה, מיכל, מה היה הסימן מבחינתך? זאת אומרת, מה הסימן המרכזי ששם היה את הניצוץ הזה? אני לא יודעת להגיד לך, עוד פעם, אני כל הזמן מדברת על איזון, ואני לא חושבת שיש נקודה בזמן שאני יכולה להצביע עליה ששמה, כמו שאת תיארת, אנחנו מרגישים אי נוחות. אי נוחות במקום שאנחנו נמצאים פה. עכשיו, כלפי חוץ, החיים שלי היו נראים מושלמים. משפחה, ילדים, פרנסה, קריירה, אבל בפנים, הקול הפנימי שג'וליאנה דיברה עליו, משהו הרגיש לי לא מאוזן, לא מדויק. ויצאתי למסע. ואני במסע הזה כבר 18 שנה, וכל פעם לומדת, ואני יכולה להגיד לך שלמדתי הרבה תורות, והרבה דברים של עבודה פנימית, אה, מכל מיני מקומות ומקורות, ובסופו של דבר, הכל מתנקז לאותו מקום, להתקרב לבריאה, להתקרב לבורא, ולהיות לא במקום של קבלה, כי קבלה זה בתוך כלי סגור, להיות במקום של משפך שאתה מקבל כדי להשפיע על האחרים. מאוד התחבר לי גם ממה שג'וליאנה אמרה וגם ממה שאת אמרת, וכנראה שזה התדר והרזוננס שזימנה לנו השיחה הזאת. אבל אני כן אחדד ואשאל, כי את דיברת על זה שהאנושיות ככוח על ממש ככה התחברת אליה, היה שם איזשהו משהו שקרה שהעלה את זה? אמ, אני יכול להיות שקרה ואני לא כל כך זוכרת את זה. אמ, אני חושבת שתמיד הייתי בן אדם שמטפל באנשים, ואני אימא, ואני אישה, ואני בן אדם, ואני מתנדבת במד"א, ובחיים שלי אני מטפלת רגשית, אז תמיד זה היה שם. אבל מצד שני, גדלתי בבית עם חינוך רוסי, המון שיפוטיות, המון ביקורת, המון הצטיינות, כאילו, ופתאום אמרתי, אוקיי, זה איזושהי תנועה החוצה, אבל להיות אנושית זה גם לטעות, זה גם לא תמיד להיות על המאה. ואני לא יודעת להגיד מה הייתה הנקודה בזמן שהבנתי את זה, אבל פתאום כאילו הכל התחבר לי, וזה ממש בכמה חודשים האחרונים שאני מפעילה את האנושיות הזאת כלפי פנים,
כי בכל המסלולים שעשיתי, בכל הסדנאות שעשיתי, תמיד צף לי הנושא שאני רוצה לעבוד על שיפוטיות, להפחית ביקורת, להיות יותר מאוזנת, לא להיות קיצונית. עכשיו, זה שאני מדברת על זה, זה לא אומר שאני לא בן אדם קיצוני, אני כן בן אדם של קצוות, אבל אני לאט לאט מתכנסת. לאט לאט התנודות הן לא קשות, הן יותר קרובות לקו האמצע, וזה מאוד נעים. זה מאוד נעים, ואני רוצה להגיד לך שכשדיברת את זה ואת האנושיות, יכולתי להרגיש איך הכנסת אותה פנימה אלייך ואיזה מתנה ענקית למטופלים שלך. ממש אפשר היה להרגיש מתוך הדבר הזה מה זה מאפשר ונותן גם הלאה בהדהוד שלו. היינו יכולות פה להמשיך עוד הרבה, אני רוצה שנספיק עוד ויכול להיות בסוף עוד נארוז ככה כולנו ביחד, אז תודה רבה מיכל, תודה לך. וג'וליאנה, אנחנו נחזור אלייך. וככה סיימנו בדיוק בסיפור על הבית, המרגש על הבית והראשים, ואני רוצה נורא לשאול אותך, את מדברת על המון קולות ששמעת הרי. לחלקם קראת רעשים, לחלקם קראת קול פנימי. איך אתה יודע להבחין מתי זה ומתי זה? האמת זה בהתחלה היה מאוד מבלבל אותי, כי לא ידעתי להבחין בין הלב לבין הראש, וזה לקח לי הרבה זמן באמת להבחין. ואחרי כמה ניסיונות אפשר להגיד, או מקרים, המילה הנכונה, אחרי כמה מקרים שאני הייתי מרגישה שיש קונפליקט בין הקולות האלה ולא ידעתי באמת למי להקשיב. אחרי שהייתי מסתכלת על התוצאות שאני הרגשתי קודם כל בגוף שלי, הבנתי באמת להבחין. הפחדים בדרך כלל צועקים, מגבילים אותי, מפחידים אותי להתקדם. אני הייתי נשארת תקועה שנים, חודשים, דברים שאני רוצה להתקדם, כשהיה קול של הפחדים, כל הרעשים האלה, אני הייתי נשארת במקום. אבל הקול הפנימי היה מדבר אליי, כאילו מרגישה שזה בא מבו, מהלב. ויותר חלש, יותר עדין, לוחש לי, מתחבא לפעמים אפילו, ככה מרגישה שהוא ככה מתחבא, ולא קל באמת להבדיל בין שניהם בהתחלה היה, עד שהבנתי שכשאני מרגישה את הפחד בגוף, הגוף שלי מתכווץ, הלב שלי מרגישה שהלב שלי נסגר. כשאני רוצה לעשות משהו, בוא נגיד, ופחדים באים ומשתלטים עליי, הייתי מרגישה את זה כאילו אני מתעייפת, אני לא מרגישה טוב עם עצמי, אני מרגישה שאני עוד פעם כאילו בוגדת בעצמי, אני לא מאמינה בעצמי, לא מאמינה בקול הפנימי האלה, בקול הפנימי שיש לי. אז בהתחלה, כמו שאמרתי, לא קל היה להבחין, אבל היום אני למדתי להבחין, וזה צריך תרגול. לתרגל את זה יום אחרי יום. אני מאוד מתחברת לתפילה ומסקרן אותי מה שדיברה נילי בקשר לתפילה של 40 יום. באמת כשאנחנו מתמידים על עשייה או על התפילה, אז באמת זה נותן לנו חיבור עם עצמנו, ונותן לנו באמת להתחבר לקול הזה. ואני כל הזמן אומרת ומרגישה, והאמת אחרי שבחרתי את הסגולה שלי זה התחדד לי יותר, כאילו להבדיל בין האמונה לבין הקול הפנימי, ויכלתי להגיד שהבנתי שכמה כשהאמונה שלנו גדולה יותר וחזקה יותר, אז אני מצליחה יותר להקשיב לקול הפנימי הזה, ואני יכולה לתאר אותו כמו אנטנה, שכשאנחנו מתקרבים אליה אז יש לנו הקלטה, כאילו קליטה יותר טובה, אבל כשאנחנו מתרחקים אז הקליטה לא כל כך טובה. אז בדיוק ככה גם בתפילה וגם באמונה שלנו, כשאנחנו מאמינים יותר, מתקרבים להכוח העליון שיש לנו, ויש לנו את החיבור עם הערכים שלנו, עם אלוהים, אז זה נהיה יותר בהיר. אפשר לראות את הקול הזה. אפשר גם, בא אליי ככה התיאורים, זה בגלל, זה כמו עננים. כשיש שמש בשמיים ובאה עננים, אז היא משבשת את התמונה, והתמונה לא בהירה. אבל כשהעננים מתרחקים וזזים, אז אפשר לראות את השמיים, את השמש בבהירות.
ובדיוק ככה הקול הפנימי. הקול הפנימי לוחש, מתחבא, כדי לחזק אותו, אה, תפילות, להיות עם עצמנו כמה דקות, להקשיב לעצמנו, להקשיב לרגשות שלנו, וגם להכיר באנושיות שיש לנו, כמו שאמרה מיכל. כי כשאני ישבתי והתפללתי בקשר לסיפור שסיפרתי לבית, על הבית, זה בדיוק כאילו, זאת האנושיות שלי, שיש לי יש את הפחדים, הרגשות הקשים האלה, ויש לי גם את האמונה, ויש לי את הקונפליקט הזה. ולפעמים אני כבן אדם, אני לפעמים לא מצליחה באמת להבחין, ולפעמים אני עושה טעויות. אבל כשאני נותנת לעצמי כאילו את החמלה גם שדיברה עליה מיכל, ואני חמלה כלפי עצמי, אז זה באמת מקל עליי, וזה באמת נותן לי בהירות איך לראות את הדרך הנכונה שלי, ולחיות חיים גם יותר טובים ורמה יותר טובה. זה יפה, את נתת תיאור יפה של השמש והעננים, ורציתי לשאול אותך מה עוזר לך לחזק, אבל ממש דיברת על, ממש אפשר היה לראות איך את עושה תפעול העננים, זאת אומרת, השקט הזה, מהמם. שאת מתחברת אליו, את מתחברת לאלוהים, וכמו שאמרה נילי, לא, כל אחד יתחבר למה שהוא מתחבר אליו. נכון. וזה יכול להיות בריאה, זה יכול להיות המדע והחוקים של הטבע. כל אחד, הרי יש משהו שהוא גדול מאיתנו, מהמם. והוא נמצא פה, ויש לנו הרבה יותר כוחות, זה הרבה פעמים מחקרים והכל מראים שכאילו אנחנו, יש בנו הרבה יותר ממה. אז מה שאת אומרת, וזה נורא יפה, שדווקא השקט הזה, מהמם. ודווקא החיבור הזה, אני ממש יכולתי לדמיין להיות בשקט בשקט כדי לשמוע. כאילו נכון. את אומרת את הפוך ממה שכולנו ככה חיים, זה כאילו מין תשומת לב, אם זה עושה רעש, מהמם. כנראה שזה רעש. נכון. והקול שלנו מגיע בשקט, אבל אני גם שמעתי אותו, תקני אותי, מאוד ברור לך, כשאת הרגשת בשיחה עם היועצת משכנתאות, שאת לא מוכנה לבגוד בעצמך, נכון מאוד, כן. וזה אולי הקו השני שאת אמרת, בפו הזה לעננים, להיות מאוד מחובר לערכים שלך. לעקרונות שלך, שכשאני מחוברת לערכים ולעקרונות, ולא מוכנה לזוז מהם, לא מהמקום הנוקשה, אלא מהמקום שאומר, יש לי את הפתרון שלי, כן. ולהיות בשקט לשמוע אותו, זה נראה לי משהו, כוח נורא חזק, נכון. להפעיל אותו דווקא כשקשה. אני חושבת שהוא גם הקול הזה, זה שהוא נותן לי כאילו את האחריות על החיים שלי, ונותן לי כאילו, גם נותן לי לחשוב בצורה יצירתית. כשאני תקועה, וכשאני יש לי קונפליקט, או כשיש לי באמת משבר מסוים, או בעיה מסוימת, אני כל הזמן יושבת, ובהתחלה בטח שאני מרגישה כל מיני רגשות שהם מאוד קשים, אבל כשאני יושבת, מתבללת, שקטה עם עצמי, תמיד יש לי את המחשבה היצירתית הזה שאני מחפשת פתרונות, והוא מכוון אותי, ואני מרגישה שהקול הפנימי הזה כמו מצפן שמאיר לי את הדרך ומכוון אותי ומנווט אותי לאן ללכת בדיוק כשאני תוהה והולכת וסוטה מעל הדרך. מיכל, נילי, רוצות לשאול את ג'וליאנה משהו? אני ממש אשמח. ג'וליאן, יש בתוכנו גם את הקול הילדי וגם את הקול האימהי, Mhm. וגם כמו שאמרת את הפחדים את השטותניקית ואת האחראית, מלא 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 קולות. ורציתי לדעת מה הכלי שלך כדי לעשות סדר בבלגן. את הכלי, כמו כן. כן, כמו שאמרתי, בהתחלה אני מתלבטת ואני בתוך תוכי יש מלחמה, ומרגישה את זה בגוף, אבל מגיע הרגע שאני יושבת בשקט, שקטה ככה, חושבת. הרבה פעמים אני שמה את היד ימין על הלב, יד שמאל על הבטן, מרגישה את החום של היד שלי, מרגישה חמלה כלפי עצמי, ומתחילה באמת להתחבר לעצמי. וכך אני מרגישה לאט לאט הכל מתבהר. וכך אני מבחינה בין הקול הפנימי לבין הפחדים שהיו לי. וזה הכלי שלי כאילו, באמת, שעוזר לי. ואני תמיד ממליצה גם לאחרים להשתמש בו. תודה. מדהים.
מיכל? כן, אני רוצה לשאול את השקט הזה, כלומר, אני מבינה את הכלי, יש איזשהו שימוש בתפילות או משהו כזה שאת מנסה להתחבר לנשמה פנימה? כן, בדת באסלאם, קודם כל אנחנו מתפללים כל יום חמשת תפילות, אבל תמיד יש את זה לקריאה לאלוהים. שאם זה בתפילה ואם זה כשאני יושבת באמת אני קוראת לאלוהים כאילו ככה במילים שלי בפשטות, לא חייבים, מהמם. למרות שיש כל מיני תפילות שאפשר באמת להגיד אותם, אבל גם אני מאמינה מה שיוצא מהלב כאילו יותר קרוב, יותר פשוט ומגיע כאילו מגיע מהר. אז זה מה שאני משתמשת במילים שלי, זה שאני אלוהים, אתה מכיר אותי, הכי, מי שמכיר אותי, מכיר מה האמונה שיש לי בתוכי, ואתה כאילו רואה את כל מה שמתרחש בפנים, אז תכוון אותי. זה ככה. מקסים, תודה. תעזור לי. אני שומעת אותך אומרת ואני מדמיינת את האנטנה עולה ואת הכיוון. נכון, זה פשוט מדהים, אני קוראת לזה הפשטות, נכון, הפשטות של מה שאת מתארת, שזה כאילו בדיוק ההפך מהניסיונות העמוקים, זה כאילו פשטות של חזרה למקור ולבפנים. נכון, נכון. תודה אני, ג'וליאנה. בבקשה. אני כן, גם מאוד מתחברת למקום הזה של ההתכנסות הפנימית, כי אנחנו חיים בעולם מלא רעש, נכון מאוד. והיכולת הזאת להתכנס פנימה ולשמוע את הקול הזה, זה מהמם. ממש מדהים, מתנה ענקית. אפילו ממש. היום אני חושבת, אפילו כשאני רוחצת כלים, אה, זה עולה למודעות. כאילו אני מרגישה שאני במודעות למה שמתרחש אצלי בפנים, אם זה פחדים והרעשים ואם זה הקול הפנימי. אני מצליחה כאילו לראות את שניהם. מדהים. תודה, תודה רבה ג'וליאנה. זה לכם. תודה. ונילי, את לקחת את זה עוד יותר מהחוץ הפנימה הזאת, ואת אומרת דרך הבחוץ, דרך כאילו, דרך התפילה למישהו אחר, אני יוצרת מציאות. אז קודם כל ספרי לנו קצת איך נראתה השנה הזאת, מה קרה שם? אני חושבת שעצם, קודם כל, התהליך עצמו, להיות רגע בתהליך ולהבין שאני נכנסת לאיזשהו מעגל שלא רק, זאת אומרת, יש איזושהי ידיעה שלמה שברגע שאני עושה את זה, אני גם מחזירה לעצמי באופן אוטומטי, אבל התהליך הראשוני ומה שמניע אותי זה לא אני, זו חברה שלי, היא מניעה אותי. לדמיין אותה, לראות אותה, להתפלל עליה, באופן אוטומטי יחזיר לי, ודרך אגב, מחזיר כפול, אוקיי? זאת אומרת, כל מה הסטינג, הדברים שאנחנו הכרזנו על עצמנו בתחילת התהליך, אנחנו קיבלנו אותו בזיקוקי דינור, אני קוראת לזה, שנה אחרי זה, אבל מאוד מאוד מדויק. זאת אומרת, איזה בעל אני רוצה, מי הוא, מה הוא עושה ומה התחביבים שלו. איפה אני פותחת את העסק שלי? איך נראה העסק שלי? איך נראה היומיום שלי? ברמה הזאת, וכמובן היחסים שלי. היחסים שלי אל מול עצמי, היחסים שלי אל מול המשפחה, היחסים שלי אל מול החברים. והתהליך השנתי הזה היה כל פעם לעדכן אחת את השנייה מה התחושות שעברנו אחר כך. זאת אומרת, היה איזשהו תהליך שנתי של רגע, אנחנו מרגישות שעשינו כאן משהו גדול, אנחנו מבינות שנכנסנו לאיזשהו מעגל, רק מבינות, אנחנו לא בדיוק עדיין מרגישות אותו, אבל ביום, חודשיים לפני שהשנה הגיעה לתפילה הזאת, חודשיים לפני, רות אומרת לי שהיא מתחתנת, אני באותו חודש שבעצם עשיתי את התפילה הזאת, הכרתי את בעלי. שנתיים לאחר מכן, באותה תאריך אני והיא מקימות את העסק, והיום אני חשוב לציין, כל רגע מה שאני עושה עכשיו, ברגע זה, זה מפרי דמיונה של חברה שלי. וואו. זאת אומרת, היא דמיינה כרגע
את מה שאני עושה. אומרת לי, נילי, את הולכת להיות גם מרצה, את הולכת גם להביא רגע את האנרגיות שלך כלפי חוץ, את הולכת להקים את הקורסים האלה, ואני, זאת אומרת, אני מאמינה לה, אבל היא ראתה את זה בדמיון שלה. היום ששיתפתי אותה, שאני חלק זאת אומרת, מהפאנל הזה, היא אומרת לי, את מבינה שכאילו התפילה הזאת עוד מהדהדת? ואני יכולה להגיד לכם שאני משתדלת לקחת על עצמי, וכיום אני נמצאת בעוד 40 יום עם עוד שתי חברות אחרות, על העתיד שאני עוד רוצה, על העתיד שעוד הן רוצות, לאן הן רוצות להגיע. זאת אומרת, זה כלי שהוא לרשותנו, זמין לנו כל הזמן, ורק פותח לבבות. זאת אומרת, היכולת שלנו רגע גם ללמוד, ממש, רגע לצאת מהרצונות של אני, ורגע לראות את החבר שלי, ורגע להבין מה זה להיות קהילה, ורגע להבין מה זה להיות רגע באיזושהי ערבות ואיזושהי מחויבות אחד לשני. אני מחויבת, ואני רוצה להיות מחויבת, כי אני מבינה את התפוקה של זה. זאת אומרת, תחשבו על זה שעכשיו אנחנו לוקחים איזושהי קבוצה של 50 איש, וכל אחד מחליט לעשות, כאילו אפילו 20, אפילו 10. כאילו כמה דברים אנחנו יכולים ליצור בחיים האלה, רק מהתפילה, ותוך כדי רגע תפילה זה ההתנתקות והלדמיין באופן הכי טהור שיש את החבר שלי מתקדם, ואני נהפכת מזה רק מזה להיות מאושרת. זאת אומרת, יש לי איזשהו כאילו שמחה, אני מעלה את האושר שבי דרך זה שאני רואה את חבר שלי מתקדם, וכמה טהור זה. זה מדהים, כי אני חושבת על כל כך הרבה עקרונות שאני מכירה מהרוחניות, שהם כאילו מיושמים בילדין כשאתה עושה את זה בשביל מישהו אחר. את יודעת, היכולת לראות בן אדם לפעמים הרבה יותר מגביל את עצמו ממה שהאחר רואה אותו. וכאילו זה כל כך, עוד פעם, כל כך פשוט. דרך אגב, כשאת עושה עכשיו עם שתי החברות, אתן עושות את זה כשלישייה, לא, או כל לא, אחת יש למישהי לי אחרת? כל אחת קבוצת וואטסאפ, אמרתי, הוואטסאפ מאוד מאוד עוזר כדי רגע לסמן לנו שזה קורה. עם כל אחת יש לי את נקרא לזה תיקון שלה, עם כל אחת יש לי את המטרות שלה, עם כל אחת מביאה את האנרגיה, כמו שכאן אנחנו נמצאת בפאנל, וכל אחת מביאה את האנרגיות שלה, עם כל אחת יש לי משהו אחר. וזה היופי, שאנחנו יכולים לפזר לעולם, לפזר לטאטה, לפזר לאללה, את כל מה שאנחנו רוצים, ורגע להתכנס לתוך הדבר הזה. ושוב, אני תמיד חוזרת ואומרת שכל אחד יעשה את זה, איך שהלב שלו מרגיש. יש כל כך הרבה דרכים. יש לי חברה שהיא בחרה לעשות את זה מולי במדיטציה. היא לא עושה תפילה, אני עושה תפילה, היא עושה מדיטציה. זאת אומרת, יש כל כך הרבה כלים שאנחנו יכולים להיעזר, שכל אחד ירגיש לנכון, לאיפה הוא מחובר, ומאיפה באמת הלב שלו מרגיש ככה, כמו שג'וליאני אמרה, מחובר לאנטנה. אז יש לנו יכולת רגע להתחבר לדבר הזה דרך האני. כן, את מתארת פה שדה מלא אנטנות, אז אפשר להבין את העוצמה של הדבר. זהו. עם החברה זה היה על אותו נושא, נכון? זאת אומרת, זה בעינייך כן. קריטי שיש איזשהו חיבור? לא, זה ממש לא קריטי, שפשוט שם באותה נקודה שתינו כבר רצינו. היה איזשהו רצון למצוא את שורש נשמתנו, למצוא את הייעוד שלנו, להבין מה, גיל 33, וכאילו רגע כל העולם רץ ואנחנו לא מצליחות לתפוס בשום דבר, ואיתה זה היה על אותו דבר, אבל לא, עם חברה אחרת אמרתי, השלב הראשון זה להבין רגע מה חברה שלי רוצה, מה הנפש שלה צריכה, מה היא, לא אני. אני כאן כדי להקשיב, אני כאן כדי להכיל, אני כאן כדי לצאת למסע משותף. אבל זה הלב שלה, והלב שלה, מה שהוא יחליט, זה מה שנכון. אז בעצם היא מתארת לך לצורך העניין מה היא רוצה, ואז מה שנקרא כמו במשחק פוקר, you raise it, כאילו את רואה את זה ובעוד יותר גדול? אז זהו, אנחנו קודם כל כיצורים אנושיים, חשוב להגיד, אנחנו ב-40 יום, לא מהיום הראשון אנחנו מצליחים להיטמע בתהליך הזה, בגלל זה ש-40 יום. יש איזשהו תהליך התכנסות לדבר. וזה אמרתי, שבועיים ראשונים, אנחנו רק מתפללים את זה, אנחנו רק אומרים את זה. שבועיים אחרי זה אנחנו מחויבים, אנחנו פה באמת, ושבועיים אחרונים אנחנו כבר שם. אנחנו מדמיינים את זה, אנחנו מאושרים מזה,
אנחנו כבר שם מתחיל, זאת אומרת, שם המעגל הקולקטיב נכנס. שם אני כבר חלק ממנה, היא חלק ממני, ואנחנו מייצרות מציאות. ואיזה כיף זה, רק להגיד כמה משפטים ופשוט להיות מאושרת מהכמה משפטים האלה. זה כלי מדהים. טוב, מיכל, ג'וליאנה, בטוח יש לכם מלא שאלות כאילו. כן. בשמחה. מיכל? האמת- או ג'וליאנה נראה, אוקיי. לא, ברחו לי, האמת, ברחו לי את המילים, אבל זה מאוד מרגש, וזה מאוד מה שנילי מספרת בקשר לחברות. זה מחבר אותי עוד פעם, כאילו, לקול הפנימי ולשליחות שלי. כשהשליחות והקול הפנימי לחש לי שיש לך שליחות לעזור ולתמוך באנשים, וכל הזמן האמנתי שאני רוצה לתמוך בנשים, נשים שדומות לי, נשים שקשה להם, נשים שעברו משברים בחיים, ו... וכשאני עושה את זה, מתחברת לנשים, זה בדיוק כמו שנילה אמרה, כאילו, הן המראה שמשתקפת, משתקפת התמונה שלי. מה שיש להם זה חוזר אליי, ואני מאוד אהבתי, נילי, והתחברתי לזה של כשאת בתפילה המשותפת עם חברה שלך, זה חוזר, כי זה הכוח גם של הנתינה. זה סוג של נתינה, וכשאנחנו נותנים מהזמן שלנו, בתפילה שלנו, חושבים על חברתנו, חושבים על נשים אחרות, אז בהחלט זה חוזר לנו עוד פעם, ו... ואנחנו יכולות באמת לשנות את המציאות למשהו טוב יותר. ממש ככה. ממש ממש ככה. נכון, וכל מטפל באמת יודע שברגע שהוא פוגש אנשים בשדה שלו, הנתינה והעבודה איתם גם עושות עבודה איתו. זה באמת אחד האלף-ביתים שאנחנו מכירים בטיפול. וזה נכון. מאוד נכון, זה גם מתחבר. מיכל? כן, אני רוצה לשאול, מתוך זה שאני מכירה את זה ואני מתפללת על אנשים, ואני רואה אותך כשאת מדברת על זה, התדר שלך מאוד גבוה, המסך שלי מתפוצץ, ואם את, איך את מצליחה להחזיק את התדר הזה במשך 40 יום? כי אני גם מתפללת על אנשים, ואני יכולה להגיד לך שיש ימים שהכוונות שלי הן באנרגיה הזו ובתדר הזה ומחזיקה רזוננס, ויש ימים שהתדר שלי נמוך ואני פחות מחזיקה את זה. כלומר, אני ממשיכה להתפלל, אבל זה מרגיש לי יותר טכני. לגמרי. אז קודם כל אני רוצה רגע לחזור למילים שלך ואני אגיד חמלה. יש ימים שפשוט אני מסתכלת על הטקסט ואני אומרת, אני כל כך רוצה, אבל אין לי יכולת. אבל היום זה המקסימום שלי היום. רגע להבין שהיום זה היום. ולהבין שבגלל זה אנחנו רגע מודדים את זה באיזשהו זמן. זאת אומרת, זה לא יום, יומיים, שלוש. אז יש יום שאת ככה תתעוררי, כמו שאומרים, על הצד הימין, וכל התדר יעלה. ויש ימים שזה לא. ובא לי להגיד שכל דבר לא סתם קורה. כנראה ביום הזה, זה מה שהיה הכי מדויק לאותו יום, ותודה על זה. כי מזה לומדים. מסיימת את התפילה, אומרת, זה מה שאכלתי היום? מחר יום חדש, הכל בסדר. למדתי ממך, מיכל, חמלה. לא, ואני גם מחברת את זה, בואו נחבר את זה גם לתנועת האינסוף שסימנת לנו, מיכל. יש פה השילוב הזה של הנתינת כוחות המשותפת. לא רק על לתת כן. לאחרים, אלא להיות בהדדיות סביב המקום הזה, שאנחנו מבינים כמה הוא מייצר תנועה, לא חד-כיוונית, אלא הזנה ואיזושהי סינרגיה כזאת שממלאת בפני עצמה. אז אני רוצה להחזיר אותנו גם לתנועה הזאת שאת הבאת נורא יפה בדיבור שלך. וגם עלה בי עוד דבר ככה סביב השאלה שלך, שמאוד יכול להיות שבאותם ימים, נקרא לזה של תדר יותר, שלא תדר היי, אתם יודעים, כשאנחנו פוגשים מישהו, אנחנו צריכים להשוות גם תדר אליו. ויכול להיות שזה גם כרגע הערוץ שהיה נכון. זאת אומרת, זה די ברור לי שזה הערוץ שזה היה נכון, כי בסוף התדר האותנטי שלנו הוא המהות של החיבור הזה. ממש. מה שאני יכולה רגע להבטיח בסגולה הזאת, ביום ה-40 אין לאיפה להתבלבל. ביום ה-40 זה יום שכאילו מסיימים איזשהו מסע. ושם כזה, רגע, כל הכבוד, התמדתי במשהו.
שבוע על זה, כאילו זה איזושהי מתנה גם לעצמי, רגע, הצלחתי. אולי ממחר אני אתחיל לרוץ 40 יום, לא יודעת. אבל בדיוק בוא, כמה פעמים התחלת מחדש? אז זהו, אני יכולה להגיד לכם שעם חברה שלי הגענו כבר ליום ה-35, קודם כל התחלנו מחדש 10 פעמים, והגענו כבר ל-35, ואז אני אמרתי, אני מתנצלת, עבר עליי יום לא טוב, כאילו לא הצלחתי להגיע לזה, והכל היה מאוד מאוד בהדדיות ובטוב, היא אמרה לי, נילי, מחר יום חדש. והתחלנו מחדש, ומשם דווקא הצלחנו להגיע ל-40 יום, וואו. שגם זה תהליך בפני עצמו של לא לכעוס. של רגע להיות באהבה לחברה שלי שאני או היא לא הצלחנו להתפלל באותו יום. מדהים. וזה אפרופו הכוח של השילוביות הזאת, מיכל, אנחנו מכירות, אנחנו שומעות את הדבר, איך הוא מזין את עצמו. איך ביחד באמת יותר קל לשמור על אנרגיה. רצית לומר משהו, ג'וליאנה? לא, אה, עכשיו אני לא זוכרת האמת. אז בואו באמת ככה הגענו לקראת סיכום וסיום, אולי משפט אחד כזה של כל אחת מכם לסיום, מה שחי בה. אני חושבת, אני מאוד מתרגשת, עוד עכשיו מתרגשת, ומתרגשת מהשותפים של מיכל ושל נילי, ומאוד התחברתי למילים שהם אמרו, ורצה להגיד באמת תודה רבה על ההזדמנות הזאת, של להיות עם נשים מקסימות. מיכל? אני אציין מה שאני מרגישה שדיברת עליו בתחילת הפאנל, שכל אחת מגיעה מרקע אחר, ואני חווה חוויה של רב המשותף על המפריד. פשוט יכולתי להתחבר למילים של ג'וליאנה ושל נילי, וזה כאילו גם אנחנו על סוג של רצף. נילי חצי חצי, אני בצד אחד, ג'וליאנה בצד השני, וכולנו על הרצף. ו... ואני ממש, כשדיברתן, נילי וג'וליאנה, פשוט אמרתי, הן מדברות את הקול הפנימי שלי, את ההוויה של התנועה הנפשית שלי לתוכי פנימה, אני מאוד התחברתי לשתיכם. אז תודה על החיבור הזה, תמר ויעל. תודה, תודה מיכל. אני אגיד קודם כל, כמו שג'וליאן ומיכל אמרו, תודה ענקית להיות חלק מכוח נשי. איזה זכות זה להיות עם נשים שמגשימות את עצמן, וכל יום קמות ועושות את מה שהלב שלהם והנפש שלהם רוצות. זה כל כך לא מובן מאליו, אז ממש ממש תודה. ותודה גם על ההגשמה הזאתי של רגע, אני יוצאת מפה ואני אומרת, הנה נילי, היה עוד שלב בחיים שגם לזה הגעת, ומה הדבר הבא? אז אני מודה לכם על הכוחות ועל האמונה בכל השיח הזה. אתם יודעים, אני אגיד לכם מה אני הבנתי בסוף הפאנל הזה. וככה, ידעתי כי דיברתי עם כל אחת בנפרד, אבל עכשיו אני רואה את החיבור, ואני מבינה שהעוצמה שכל אחת מכם מביאה, זה מקום של איזשהו שלום פנימי שלה. לא, אנחנו לא מושלמות, ולא יש לנו את הימים של הקולות הסותרים והכל, אבל יש אצל כל אחת מכן מאוד נוכח השלום הפנימי, שאחר כך יכול לבוא ולהגיד בדיוק כמו שאמרת מיכל, זה פה רב המשותף על הדומה, וכמה הדיבור והעבודה בעיניי על שלום פנימי, יכולה כל כך לעזור ולקדם את השלום החיצוני שכולנו פה כל כך צריכים ורוצים. ואני ממש מרגישה ככה איך 3 נקודות מבט אחרות, שונות, התחברו פה ככה לאיזושהי ערב שקט כזה, שקט במהות, או עמוק, או מחובר מאוד, אז ממש תודה רבה לכם על העומק ועל הפתיחות ועל החיבור של הלבבות, שכל כך ממש מרגישה את הצמאון אליו. ובאמת ראינו כאילו איך הקשבה פנימה, והתפילה, והתנועה הזאת פנימה והחוצה, ואפילו בא לי להגיד, עולה לי בראש מין, זה אינסוף עם עוד איזה אחד שמה למעלה, כי יש אותנו ויש עם הסביבה ויש עם המעבר, עם הבורא, עם הבריאה, עם מה שאנחנו מאמינים, ואתם יודעים מה אפשר עם העקרונות הגבוהים שלנו, כל אחד עם
אני העליון שלו, אז איך החיבור של כל זה יוצר איזושהי תמונה מלאה ושלמה. ונגמר הערב המקסים, אני אזמין את כולם להמשיך את השיחה הזאת בחיים האישיים של כל אחד ואחד מאיתנו, באמת עם עצמנו, עם הקרובים, עם העולם, פשוט לבחור איזה משהו קטן מכל מה ששמענו פה היום, להכניס אותו לחיים. מבחינתי זה יכולה להיות מתנה גדולה, ותודה רבה לשלושתכם על מתנות גדולות שממש הבאתם אותם בפשטות, תודה. ממש. תודה רבה. תודה תודה רבה לך. גם לסיפור 55, ולתודה אחת שנותנים את הפלטפורמה לכל הדבר הזה, ושיהיה ערב טוב לכולם, תודה. וסוף תודה חופש רבה. גדול שמח. תודה, תודה. תודה, תודה רבה. תודה.